אמא. האדם הזה שמסתכל בחלון שלי, הוא מפריע לי לדבר כשאני אומר לו דברים. תשאל אותו מה הוא עושה פה, האדם הזה. אדם, מה אתה עושה פה? שומעים, הוא מדבר איתי. הוא מכיר אותך? לא. אתה מכיר אותו? תשאל אותו אז. תעשו היכרות אולי. אתה מכיר אותי? שומעים, הוא מדבר איתי. הוא די דומה לך, לא? האדם הזה מהחלון? נכון, הוא קצת דומה לי. מה אתה אומר? אולי תעשה איתו היכרות, תהיו חברים. טוב. אדם, שהוא מדבר איתי. כי הוא רוצה להכיר אותך. דבר איתו. לא, גם אם נכיר אז הוא ידבר. ומה רע בזה? כיף לדבר עם חברים. אבל הוא מדבר כשאני מדבר אז. איזה אדם מוזר זה. טוב, תגיד לו ביי. ביי. ביי אדם. אמרתי לו ביי. טוב, הוא הלך? שוב הוא חזר.